מסכת מגילה דף י"ב, אנחנו מתחילים בשורה העשירית מלמעלה, שורה אחת לפני השורות הרחבות. אומרת אקמעדה רב נחמן ברב חיסדא, מהי דכתיב, מהו מה שנאמר בישעיה, כה אמר השם למשיכו לכורש. מה אומר השם על כורש, אשר החזקתי בימינו לרד לפני גויים וכולי וכולי. בא השם ומחזק את ידיו של כורש, שימלוך על הגויים, וממילא גם כן יבוא ויעלה את עם ישראל לארץ ישראל. ובחמתו יבנו את ירושלים ואת בית המקדש. קורא השם לכורש, מלך פרס, משיח, משיחו. איך ייתכן וכי כורש משיח היה? אלא אומרת הגמרא, אמר לה הקדוש ברוך הוא, למשיח, כובל, אני לך על כורש. בא הקדוש ברוך הוא ואומר למשיחו, פסיק, לכורש. מה הוא אומר למשיחו, דהיינו למשיח בן דוד, שיבוא במהרה בימינו? אומר לו דברים, טענות, על כורש מלך פרס. אני אמרתי, הוא יבנה את ביתי ויקבץ גלויותיי, כך ציוויתיו, והוא אמר, מי בכם מכל עמו ויעל. דהיינו, הוא אמר לעם ישראל, מי בכם? עלו לשם, ואני מרשה לכם, הוא בסך הכל אישר להם לבנות את ירושלים ואת בית המקדש. נכון שבסופו של דבר גם כן, הוא חסם אותם מלעשות זאת, עד שדריה וששני בנו של אחשורוש הוא זה שאישר להמשיך את העבודה. אבל בכל אופן, לא הוא זה שבא לבנות את המקדש, אלא אמר, מי ברחם מכל עמו ויעל. דהיינו, אומר הקלוש ברוך הוא למשיכו, שהוא הפר את ציווי. כתוב במגילה חיל... פרס ומדי הפרטמים, כך נאמר פעם אחת, והכתיב פעם אחרת, למלכי מדי ופרס. אז יש כאן שני הבדלים, הבדל ראשון, חיל פרס ומדי הפרטמים, פרטמים אלו הם המושלים, אבל לא המלכים, ונשמח מדי לפרטמים. בפסוק השני, נשמח מדי למלכי, כתוב למלכי מדי ופרס, זה הבדל ראשון. הבדל שני, הסדר בין פרס למדי. פרס ומדי, כך נשנה בהתחלה, פרס לפני מדי, ולאחר מכן נשנה מדי ופרס, מדי קודם לפרס. מה ההבדל? אומרים מה אמר רובה, התנויה התנו בהדאדה, היו מתנים הם ביניהם פרס ומדי, הממלכות הללו שהרי כידוע התאחדו ביחד. כך הם אתנו, אם מינן מלכי, מינאי חוי פרחי. אם אנחנו מעמידים מאיתנו את המלכים, אז אתם אלו שתעמידו את המושלים, את השרים. ואם ניניכו מלכי, אם אתם מעמידים את המלכים, מינן איפרכי, וככה הם חלקו ביניהם את התפקידים. כל פעם היה תור של ממלכה אחרת לעשות כך. נאמר עוד במגילה בהראותו את עושר כבוד מלכותו. אמר רבי יוסי בר חנין המלמד שלבש בגדי כהונה. וזה בהראותו את עושר כבוד מלכותו. זה כבוד המלכות שלו, לבש את בגדי הכהונה של הכהן הגדול. כתיב האחא יקר תפארת גדולתו, זה מה שנאמר בהמשך. הוא הראה את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו. וכתיב האטאם לעניין בגדי הכהונה לכבוד ולתפארת. כידוע, על פי הקבלה, תפארת זה מיזוג של חסד וגבורה יחד. זה היו בגדי הכהונה שמסמלים את המיזוג הזה בעבודת השם. באו ולבש את בגדי הכהונה שהם מבחינת תפארת. נאמר במגילה, ובמלאת הימים האלה, וגומר, עשה אחשורוש, משתה לכל העם הנמצאים בשושן וכולי. מה זה במלאת הימים האלה? במלאת 180 ימי משתה שהוא עשה לכל אנשי ממלכתו הרחוקים, לאחר מכן הוא עשה לבני שושן הבירה משתה שבעת ימים. רב ושמואל נחלקו ביניהם, אחד אמר מלך פיקח היה, ואחד אמר מלך טיפש היה. מה אמר מלך פיקח היה? שפיר עבד, דקריב רחיקה ברישה, דבני מטה כל עימה דבים מפעס לו. הרי מה הוא עשה? הוא הקדים את, את אלו הרחוקים ועשה להם משתה, משתה גדול, מפואר, לאורך זמן. לאחר מכן הוא עשה משתה מצומצם יותר לבני שושן. מי שאומר שהוא פיקח, או אכן היה פיקח שהוא קירב קודם כל, כל את הרחוקים, שבדרך כלל הם רחוקים ממנו וקשה לפייס אותם. ולאחר מכן הוא עשה משתה לאלו הקרובים אליו, שכל אימת שהוא חפץ הוא יכול לפייס אותם. ומאן דאמר טיפש היה? דאיבה אלה לקרוב בבני מטה ברשע. הוא היה צריך לקרב כל כל אלו בני עירו הקרובים אליו. למה? דאימרדו בהנך, הנה אבו קיים בעד אש. שאם ימרדו בו כל אלו הרחוקים לכל הפחות בני עירו יהיו לצידו. יחד להילחם באלו הרחוקים המורדים בו. אבל אם אלו בני עירו לא יהיו לצידו, מה הוא יוכל לעשות? איך הוא יכול למשול בכל אחד מבני ממלכתו? אומרת הגמרא, שאלו תלמידיו את רבי שמעון בר יוחאי, מפני מה נתחייבו שונאיהם של ישראל שבאותו הדור כליה? דהיינו, למה נתחייבו עם ישראל, בלשון צגי נאור, שבאותו הדור כליה? שכך נגזר עליהם להשמיד הרוג ולאבד. אמר להם, ענה להם רבי שמעון בר יוחאי, אמרו אתם, בואו תענו לי אתם. אמרו לו, ענו לו התלמידים, מפני שנהנו מסעודותו של אותו רשע. מחמת שהרי כפי שאמרנו ליל, למה הוא עשה את אותה הסעודה? זה היה בשנת שלוש למלכו, של אבל למה הוא עשה את הסעודה? מחמת שהוא הבין על פי החשבון שלו שעם ישראל לא יעלו עוד לירושלים ולא יבנו את ירושלים. דהיינו הוא עשה כאן שמחה על מפלתם של ישראל ועל מפלתו של המקדש. הם השתתפו בסעודתו של אותו רשע. מחמת כן נגזרה עליהם כליה. אמר להם, אם כן, שבשושן יהרגו, שבכל העולם כולו אל יהרגו. אם זו הבעיה, אז אלו הקרובים אל המלך שנותנו במסעודו או של אותו רשע, שהם יהרגו. אבל שאר אלו מכל מדינות המלך, למה הם נגזר עליהם כליה? אמרו לו, אמור עתנו, תענה לנו. אמר להם, מפני שהשתחוו לצלם. יש כאן בעיה נוספת. מחמת שבזמן נבוכדנצר, הוא הרי ציווה על עם ישראל להשתחוות לצלם. איזה צלם פסל זהב שהוא עשה שם בבבל. חוץ מכהנם ישראל ועזריה כולם עבדו לצלם, הוא יהיה, מי שלא יעבוד לצלם הוא uh, ישלח אותו לכבשן האש. אז נחלקו הדעות האם הצלם הזה היה מבחינת עבודה זרה או שבסך הכל צלם בדמותו של נבוכת נצר והוא רצה פשוט שכולם יהיו כפופים לו. בכל אופן מפני מראית העין חממ ישראל ועזריה גם ככה זרקו את עצמם לכבשן האש כי יש כעניין של עבודה זרה. אבל משום ששאר עם ישראל השתחוו לצלם כעת בא איתם הקדוש ברוך הוא דין ש... של גזירת כליה אמרו לו, שאלו אותו, אז אם כן, אז הם צריכים להתקלות, צריכים לה... להיהרג על כך, וכי משוא פנים יש בדבר? איך הוא נשא את פניהם של עם ישראל וריחם עליהם בסופו של דבר שלא אה, נתקיימה בהם גזירת העבדון? אמר להם, הם לא עשו אלא לפנים. מה הם עשו? הם לא השתחוו באמת שרצו לעבוד את הפסל. הם עשו רק לפנים, דהיינו כלפי חוץ, בכדי להראות כאילו הם עובדים את הפסל. אף הקדוש ברוך הוא לא עשה עימן אלא לפנים. והקדוש ברוך הוא בסך הכל הבהיל אותם, כביכול תהיה עליהם כליה, אבל באמת לא נגזרה עליהם כליה. דהיינו דכתיב, זה מה שנאמר באיכה, כי לא עינה מליבו, ויגה בני איש, דהיינו. הקדוש ברוך הוא לא עינה באמת, בפועל, מבחינת הפנימיות שרצה לכלות עם ישראל, אלא בסך הכל הוא נתן עליהם גזרה שהיא לא, אין בה משהו פנימי, אלא מן הפנים ולחוץ. אומרת הגמרא בחצר גינת ביתן המלך, כך נאמר במגילה, לכאורה כל אחד זה מקום אחר. בחצר זה חצר, חצר שלפנים מן הבית, שעושים בה תשמישה הבית. גינת זו גינת ירק, שמגדלים שם ירקות. ביתן זה מקום שנוטעים שם עצים. מה הפשט? שלושה מקומות. רב ושמואל נחלקו ביניהם, אחד אמר הראוי לחצר לחצר, הראוי לגינה לגינה, הראוי לביתן לביתן, דהיינו הוא חילק אותם כל אחד לפי גדלותו. מי שראוי לחצר, אנשים שפחותים בדרגה, שם אותם בח האנשים שקצת מוגבלים יותר בגינה, ואלו הגדולים יותר במקום האילנות בביתן. אחד אמר, הושיבן בחצר, ולא החזיקתן, משום שהיו שם כל כך הרבה מוזמנים שהגיעו, לאחר מכן, לא החזיקתן, והוא העביר אותם לגינה, בגינה, ולא החזיקתן, עד שהכניסן לביתן, ופתח להם את כל המקומות, והחזיקתן. ומדינת נתנה, מבואר בברייתא אחרת. הושיבן בחצר, ופתח להם שני פתחים, אחד לגינה ואחד לביתן. ואז מלכתחילה, הוא כבר, הוא סידר שכולם יבואו ויתיישבו בכל המקומות. לא שלא יחזיקתן ואז הוא נאלץ לפתוח עוד, אלא מלכתחילה הוא פתח מאותה החצר, שני פתחים, אחד לגינה, אחד לביתן, וזה חצר גינת ביתן המלך. נאמר חור כרפס ותכלת. מהי חור? מבררת הגמרא. רב אמר חרי חרי, דהיינו היו שם אה, כאלו בדים שהם ערוגים באריגות, ויש בהם כמעין חורים חורים באותם הבדים, וזה חור. ושמואל אמר, מילת לבנה הציעה להם. מילת לבנה זה מין צמר לבן שהוא יקר ביותר. מה זה קרפס? אמר רבי יוסי בר חנינא, קרים של פסים. קרים שעשויים מצמר, צמר מיוחד מאוד שהוא עשוי פסים פסים, וזה קר פס. על גלילי כסף ועמודי שש, מיטות זהב וכסף, כך נאמר, במגילה, תניא בברייתא, רבי יהודה אומר, הראוי לכסף, לכסף, הראוי לזהב לזהב, דהיינו שהוא הושיב כל אחד לפי גדלותו, מישהו פחות בדרגה, יושב על מיטות כסף, מישהו גבוה במדרגה, יושב על מיטת זהב. אמר לו רב אם כן אתה מטיל קנאה בסעודה, איך ייתכן כך לעשות? הרי כולם יושבים באותו החדר, זה לא כמו לדוגמה, אחד אמר שאמרנו לאל גינת ביטן המלך אחד יושב בגינה, אחד בביטן, אחד בכלל בחצר, שם אין קנאה, כי הם לא יושבים באותו המקום, אבל פה אתה אלו יושבים על מיטות זהב, אלו על מיטות כסף, אתה מטיל כאן קינה בין אחד לאחד. אתה מכניס להם צער בסעודה, ואתה רוצה הרי שישמחו. אלא בוודאי שלא ככה, אלא הם של כסף ורגליהם של זהב. המיטות היו של כסף, הגוף של כסף, הרגליים של זהב. יש עוד שמבארים. דהיינו שהיו מיטות של זהב במקום של פתח הבית, שזה מקום פחות חשוב, מיטות של כסף שהן הפחותות בחשיבות מבחינת הכסף שבהן היו רחוקות מהפתח, במקום חשוב. אז מה שלא ענה החומר גלם, ענה המיקום, שזה הכסף במקום מרוחק יותר. ומה שהחומר גלם הוא היה טוב משובח הזהב, זה היה בפתח. אז דהיינו, בין כך ובין כך רגליהם, דהיינו זה מבחינת המיקום, שזה ענה על החומר גלם של אותו העניין. זה עוד ביאור. מה שנאמר במגילה רצפת בהט ושש, אמר רב אסי, אבנים שמתחוטטות על בעליהן. דהיינו אבנים כל כך יקרות שצריך לחטט ולחפש אחריהן, הרצפה הייתה עשויה מאותן האבנים. וכן הוא אומר כתוב בזכירה לגבי נבואה על אחרית הימים, אבני נזר מתנוססות על אדמתו, שהעם ישראל יהיו כמו אבני נזר. אבנים כאלו שמאוד קשה וצריך לחפש אחריהם, הם יהיו מתנוססות על אדמתו, דהיינו כך יהיו עם ישראל. בעיני שאר אומות העולם. מה שנאמר, ודר וסוחרת, רב אמר, דרי דרי דר איי, דהיינו שורות שורות של אבנים, הקיף אותם מסביב, סחור סחור, וזה סוחרת, מסביב למקום הסעודה. ושמואל אמר, אבן טובה יש בקרחי הים, דהיינו במדינות הים, ודר אשמה, הושיבה באמצע הסעודה, ומאירה להם כצהריים. וזה מבחינת דר בסוחרת, חטא במקרא מתחלף בה, וזה כמו דר בסיהרה. סיהרה זה מבחינת צהריים, כך האירה להם אותה אבן. דבר רבי ישמעאל תענה כך שענו ברייתא, שקרא דרור לכל בעלי סחורה. דר מלשון דרור. דרור לסחורה. כל בעלי סחורה שהיו צריכים להעלות מס למלך, ויתר להם על המיסים בסחורה, וכך היו אלו שקונים את הסחורות, הפרקמטיאל, לא היו צריכים להעלות מס למלך. היה להם דרור, זה דרור, וסוחרת שזה הביא להם שמחה. והשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים, כך נאמר בפסוק. אם אתה רוצה לומר שהכלים משונים זה מזה, משונים מבלה. מה זה שונים? שונים זה מלשון שונים, שניות, פעם נוספת. אמר רובי עשתה בת קול ואמרה להם, ראשונים כלו מפני כלים. ראשונים היינו בני סעודתו של בלשצר ובלשצר עצמו, הם כלו, הם נעבדו מן העולם החמאס והשתמשו בכלי המקדש. ואתם שונים בהם. שוב פעם, אתם באים ומשמשים בכלי הזהב של המקדש, כלי השרת. אז דהיינו שאתם גם כן ניגזר עליכם אבדון. ויין מלכות רב, אמר רב מלמד שכל אחד ואחד השקעו יין שגדול הימנו בשנים. כי הרי לכאורה אם אתה רוצה לומר שיש שם הרבה יין, תאמר ויין מלכות הרבה. מה זה אין מלכות רב? דהיינו שהוא רב מכל איש ואיש מהשנים מה שלו. אדם בן שלושים, היין בן שלושים ואחד מיושן יותר, בן חמישים, בן חמישים ועוד. והשתייה כדת אין אונס, כך נאמר הפסוק. מהי כדת, אמר רב חנן משום רבי מאיר, כדת של תורה. כפי ההלכה שנפסקה לעניין הקורבנות, מה דת של תורה אכילה מרובה משתייה, אף סודתו של אותו רשע אכילה מרובה משתייה. כפי שמקריבים את הקורבנות, יש את הקרבת הקורבן, יש את הקרבת המנחות ויש את הנסכים שלהם. הנסך, דהיינו השתייה, הוא תמיד יהיה פחות ממה שאנחנו מקריבים על המזבח בפועל מהאוכל, אכילת מזבח. אכילת מזבח, לדוגמה, פר מקריבים, מביאים איתו נסך שהוא שלושה שאים סולת וחצי עין, דהיינו שישה לוגים של שמן. שזה הנסך שבא ממנהלת המסכן, כמו כן, חצי אה, העין, שזה שישה לוגין של יין שמנסחים על גבי המזבח. בסופו של דבר, ודאי שהיין הוא פחות מכל מה שאנחנו מביאים מהפר ומהסולת. השתייה היא פחותה מהאכילה. כך גם שם, אכילה הייתה מרובה משתייה וזה כדת. מה שנאמר אין אונס, אמר רבי אלעזר מלמד שכל אחד ואחד השקעו מיין מדינתו. דהיינו שהאדם לא ייאנס בעניין השתכרות, שלא ישתכר יותר מדי, שהוא שותה יין שהוא לא רגיל, כל אחד השקע אותו לפי היין שהוא רגיל. לעשות כרצון איש ואיש, אמר רובל לעשות כרצון מרדכי והמן. כי לכאורה אם אתה רוצה לומר לעשות כרצון כל בני הסעודה, שזה הפשט למעשה, אחד הכתוב לעשות כרצונם, מה זה לעשות כרצון איש ואיש? למה לא אתה אומר דווקא איש ואיש? אלא מה שאתה רוצה לומר, שיש כאן רצונם של אלו שהם שימשו כשרי המשקים שם. מי שימש כשרי המשקים, מרדכי והמן. מרדכי לכתיב איש יהודי, אתה קורא לו איש. המן גם כן שנאמר בו איש, איש צר ואויב. מה ששניהם הם אלו ששימשו כשרי המשקים במשתי אחשורוש. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות. שואלת הגמרא, בית הנשים היא באלה. מה זה בית המלכות? היא צריכה לעשות בית הנשים, זה המקום מיועד, למשתי הנשים. על כך אמר רובש שניהם בדבר עבירה נתכוונו. שניהם רצו שהנשים יתערבבו בגברים. ולכן שניהם התכוונו לדבר עבירה, והיא לא עשתה להם את המשתה מבית הנשים איפה שצריך לעשות, אלא בית המלכות, איפה שכולם עשו את המשתה שלהם. היינו דאם ראינשי, אי הוא בקרא ואי בבוציני. זה מה אי הוא, הבעל, הוא הולך עם קרעי, עם דלעות גדולות, והאישה בבוצין, עם בדלעות קטנות, אבל שניהם מתכוונים לאותו העניין. כל אחד במעשיו. מה שנאמר ביום השביעי, כתוב לב המלך ביין. את הוא עדה שאתה לא תב ליבה בחמרה? מה זה, דווקא ביום השביעי היה טוב ליבו ביין? לפני כן לא היה טוב ליבו ביין? אבל גם הרוב יום השביעי, שבת היה, שישראל אוכלים בשוטים. דהיינו, הם התחילו בתחילת השבוע את המשתה, יום השביעי זה היה יום שבת, שעם ישראל רגילים לאכול ולשתות בבתיהם. מתחילים בדברי תורה ובדברי תשבחות, ככה היו עושים. אבל עובדי כוכבים שאוכלים ושותים, אין מתחילים, אלא בדברי תפלות. מה יש להם לדבר? דברי תורה? מה זה דברי תפלות? כפי שמיד נראה, וכן בסעודתו של אותו רשע, הללו אומרים מדיות נאות, הללו אומרים פרסיות נאות, הם התווכחו ביניהם מי הם הנשים היותר נאות, ממדי או מפרס. אמר להם אחשוורוש, כלי שאני משתמש בו, דהיינו ושתי, אשתי שאני משתמש בה, אינו לא מדי ולא פרסי, אלא כסדי, הרי הבת של בל שצר היא כסדית מבבל. היא היפה ביותר. רצונכם לראותה? רוצים לראות אותה? אני אציג אותה לפניכם. אמרו לו אין, ובלבד שתהיה עירומה. רצו שתהיה עירומה, אם אתה רוצה לומר לא שהיא יפה, זאת אומרת, היא צריכה להיות יפה גם בלי תכשיטים, בלי בגדים. שבמידה שאדם מודד, בה מודדים לו. ובאמת כך מדדו לבשתי, למה באמת כך נדרש ממנה לבוא עירומה לפני כולם? מלמד שהייתה ושתי הרשעה, מביאה בנות ישראל ומפשיטן עירומות ועושה בהן מלאכה בשבת. זה בדיוק אירע ביום השבת, שהיא הייתה משתמשת בבנות ישראל, מביאה אותם לביתה, לארמון, ומפשיטה אותם, שיהיו ערומות, וככה הם יעשו את המלאכות הבית שמה, משום כן, היא לקטה בכך שהמלך ביקש ממנה שתבוא, תופיע ערומה, ביום השבת לפני כולם. שתתבייש ככה. אומרת, מה, אם דחתי את מה שנאמר בפסוק, אחר הדברים האלה כשוך חמת המלך אחשורוש, זכר דבשתי ואת אשר עשתה, ואת אשר, עשת, אשר נגזר עליה. מה זה את אשר עשת ואת אשר נגזר עליה? תגיד, את אשר נגזר עליה, אני מבין לבד שזה היה בכל הסיפור שאמרנו לאל. אלא כשם שעשתה, כך נגזר עליה. כפי שהיא עשתה עם בנות ישראל בשבת, כך גם איתה נגזר בשבת. ותראיינה המלכה ושתי, כך נאמר, מכדי פריצתא הווי. הרי היא הייתה אישה פרוצה, כפי שאמרנו לאל, שבאמת שניהם היו במחשבה אחת לדבר עבירה. אז וכי עכשיו פתאום היא מענה, מה אכפת לה להופיע בפני כולם? דאמר מר, שנינו עבירה התכוונו, כך אמרנו. רבי נקרא, מה הייתה, מה לא, את? אלא אם באמת לא רצתה לבוא. אמר בספר חנינה מלמד שפרחה בה צרעת, הייתה בה צרעת, וזה את אשר נגזר עליה, כפי שהיה עם עוזיה המלך, שגם כן נאמר שם נגזר, דהיינו שצרעת, באו לקה, כך גם בא, היא לקטה בצרעת. אז בשום שהיה בצהרת, היא לא יכלה להופיע לפני כולם. במדינת ילדה לקחת להם הברייתא, בא גבריאל, שהוא מלאך שמביא את הפורענות לעולם, ועשה לה זנב. הארוך מבאר לאו דווקא זנב, כפי שאנחנו מכירים, אלא אפילו יבלת ארוכה, זה דבר שהוא לא נאה ולא יאה, ולכן היא לא באה להופיעה בפניהם. ויקצוף המלך מאוד. שואלת, אמי דלקא בקולאי, למה כל כך חמתו בא רבו? כתוב ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערה בו. עד כדי כך הוא כל כך כעס. למה היא אמר לו ושלחה ל... היא לא סתם היא לא... היא ענה, אלא היא שלחה לו והקנית אותו לפני כולם. ואמרה לו, בר אהוריירי, דהיינו, שומר הסוסים דאבא של אבי בלשצר, מבארים כאן לא שהוא היה באמת שומר הסוסים של בלשצר, הוא היה בנו של דריוויש, הוא היה בן של... הוא היה נסיך. איך ייתכן שהוא היה שומר סוסים? אלא הרעיון שמול אבא שלה, בלשצר, אתה אומר, מול אבא שלי אתה לא שווה כלום. אבא לקבל אלפא, חמרה, שתה ולא רבי. אבי, במשתים גדולים עוד יותר מזה, שהיו שם אלפי בני אדם, היה שותה ושותה, ולא היה משתכר ומשתתה. והאו גברא, אותו אחד, אחשורוש, בעלי, השתתה בחמרה, והוא הנה נהיה שותה מה, מהיין. מיד, מחמת שהיא פגעה בכבוד שלו, וחמתו בערה בו. ויאמר המלך לחכמים, כך נאמר במגילה, כשהוא בא להתייעץ, מה לעשות עם בשתי? מן חכמים מברר את הגמרא. רבנן, וזה מה שנאמר, תלמידי החכמים יודעי העיתים. והחכמים יודעי העיתים, מי זה יודעי העיתים? ואותם תלמידי החכמים של עם ישראל שיודעים לעבר שנים ולקבוע חודשים. הם מוכרחים להיות בקיאים בתהליכי הכוכבים, השמש, הירח, ציורי כדור הארץ וכולי, כי הם צריכים לדעת איך לקבוע את העיתים ולעבר את השנים. אז הוא פנה אליהם קודם כל, אמר לו, דיינו עלי. בואו תדונו אותה, מה אני צריך להרוג אותה או להרוג אותה? אמרו, היכי hey, נבי, ככה אמרו זה לזה, מה נעשה? נעימה לקטלה, נאמר לו שאתה ירוג אותה? למחר! ול, למחרת זאת אומרת שהוא ינוח מהיין, פסיק לחמרי, הוא כבר לא יהיה שיכור, הוא בא אל עמינן, ויבוא וידרוש אותה ממיתנו, הוא ירצה אותה שוב פעם. אלא מה נאמר? נעימה לשווקה? נגיד לו שיעזוב אותה שלא ידון אותה למוות, כמה לא במלכותה? אם זלזל במלכות אז הוא יבוא ויגיד שאנחנו בעצה אחת איתה. אז אין לנו מה, מה לומר לו. אמרו לו, מיום שחרב בית המקדש וגלינו מארצנו, נתלה עצה ממנו ואין אנו יודעים לדון דיני נפשות. אנחנו לא בית דין מוסמכים, לא נתלה עצה מאיתנו, בסופו של דבר אנחנו לא יכולים לדון דיני נפשות, וכך אנחנו גם כן לא רוצים לפסוק לך כלפי ושתי. זיל, לגבי עמון ומואב, לך לעמון ומואב, למה? דיית וב� וכחמרה דיאתי בדודיה, והם כמו יין שיושב על שמרה ובחמת שהם שקטים, ולא כמוני שאנחנו פזורים בכל האומות, אנחנו לא שקטים, אנחנו לא יכולים לדון דיני נפשות. הם יותר שוקטים על שמריהם, לך אליהם. ותמה אמרו לה, באמת אמרו לו דבר טוב, למה? דכתיב גם כאן כתוב בפסוק, שאנן מואב מנעורה, ושוקטו אל שמריו, ולא הוא רק מכלי אל כלי, ובגולה לא הלך. על כן עמד טעמו בו, ורחו לא נמר. הריח לא פג ממנו והטעם נשאר בו, למה? כי הוא שקט על שמריו. זאת אומרת שאומה ששק, ששקטה על שמריה, שנמצאת באדמתה, יש להם יותר יישוב הדעת, וזה מה שהם ענו לו. טוב, מיד. עכשיו למי הוא פנה בכדי להתייעץ על ושתי, והקרוב אליו, קר שטר, אדמתה, תרשיש וכולי, עד ממוכן. אמר רבי לוי, כל פסוק, כל פסוק זה על שום קורבנות נאמר. כי אם הוא רוצה לומר שאלו השרים הקרובים אליו, שיגיד הקרובים אליו, מה זה הקרוב אליו? אלא ודאי שיש כאן דרש יותר גדול. וזה מדבר על עניין הקורבנות. דהיינו, שבאו הסנגורים של ישראל לסנגר על עם ישראל ולומר, עם ישראל יותר חשובים מהגויים. נאמר, קרשנה, אמרו מלאכי השרת, אותם עניין הקורבנות, מה זה קרשנה? אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כלום הקריבו לפניך? קרים בני שנה כדי איך שהקריבו ישראל לפניך, וכי אומות העולם ככה הם היו מקריבים לפניך, כמו שעם ישראל עשו במקדש, מדי יום ביומו, קרים, זה מבחינת לבשו קרים מצון. והעמקים יעטפו בר רוע עוף ישיר. מה זה קרים? קרים מדובר בכבשים, כבשים בני שנה. מה זה כבשים בני שנה? שמקריבים קורבנות התמידים. כל יום ויום, שני קורבנות, אחד בוגר אחד בין הערביים. עם ישראל כך הקריבו לפניך, אומות העולם כך הקריבו לפניך, כמוהם. וכמו כן, אמרו לפניו, שתר, מה זה שתר? כלום הקריבו לפניך שתי תורים, שתי תורים לצורך אה, אה, קורבן חטאת, אם זה קורבן עולה לא ויורד, אם זה לצורך טהרה. אדמתה, כלום בנו לפניך מזבח אדמה, כפי שציווית מזבח אדמה אה, להקים לך, ציווית למשה רבנו, זה היה המזבח שהקריבו לפניך עליו קורבנות. תרשיש, כלום שימשו לפניך בבגדי כהונה. ותרשיש, למה, למה בגדי כהונה נקראים תרשיש? תכתיב בו תרשיש ושוהם וישפה. אז כמובן שתרשיש זה אחת מהאבנים שהיו בחושן של הכהן הגדול, והיא הייתה מסמלת את שבט אשר. כידוע, שבט אשר היו להם בנות יפות שהם גידלו אותם ביופיים והסיעו אותם לכהנים גדולים. אז כל כך הם מסרו עם ישראל את עצמם לכהונה גדולה, לשירות שלך, וכי אצלם גם כן שימשו לפניך בבגדי כהונה כמו עם ישראל, אותם הגויים. מרס, כלום מרסו בדם לפניך? כידוע, אחר ששוחטים את הבהמה, מקבלים את הדם בכלי שרת, במזרק. ואחר שמקבלים את הדם בכלי שרת, אם עד כמה שמתעכב הכהן מלזרוק אותו אל המזבח, הרי הדם הוא המרצה של הזה, צריך שאיזה כהן לפחות ימרס בדם. כך גם היה ביום הכיפורים, על היה צריך הכהן הגדול לעשות מספר פעולות, היה איזה כהן שעומד שם בפתח וממרס בדם. כשהוא ממרס בדם היינו מערבב את הדם כדי שהדם לא יקרש. וכי היה מישהו מהגויים שהיה ממרס דם בעבורך, מה הם היו עושים את זה? בעבור עבודה זרה שלהם. וכן הלאה. מרסנה שנאמר בהמשך, כלום מרס דהיינו, יש גם עניין של מירוס במנחות. איזה מירוס? כאשר היו בוללים את השמן בסולת, היו מערבבים אותם ביחד, וכי הם עשו זאת בעבורך. ממוכן, כלום הכינו שולחן לפניך, וזה שולחן הפנים, שהיה שולחן זהב, ששם נראים את מתלחמי הפנים. כך באו וסינגרו על עם ישראל. מה שנאמר לאחר מכן, ויאמר ממוכן. תנא, נאמר ברית הממוכן זה המן, ולמה נקרא שמו ממוכן? שמוכן לפורענות, כך הוא גם כן קפץ ברישה ואמר על עניין ושתי לעניין פורענות שיהרוג אותה, כך הוא קפץ, השמין להרוג ולאבד את כל היהודים, וכך גם הוא הקים עץ, שלמה עבור מרדכי, פורענות למרדכי, וזו הייתה פורענות ששבה על ראשו בסוף. אמר רב כהנא מכאן שהאידיוט קופץ בראש, הרי ממוכן הוא נשנה כאן בסוף, אחר כל אותם הסריסים, ובסוף הוא זה שבא ואמר את דבריו בראש. מאיפה אנחנו יודעים בראש? אולי באמת אחר שהמלך שמע את עצותיהם של שאר הסריסים באו ואמר, מפני שנאמר שבאום המוכן לפני המלך והשרים. מה זה לפני המלך והשרים? אני יודע שהוא אמר זאת לפני המלך. היה לפני היינו שהוא קדם למלך ולשרים ואמר את עצתו לפני כולם. וזה הדיוט, האדם הפחות ביותר בדרך כלל הוא זה שמדבר הרבה וקופץ בראש. להיות כל איש שורר בביתו, כך ציווה אחשוורוש. לשלוח איגרות, וזו האיגרת הראשונה שהוא שלח לכל העמים, כפי יצאת אה, אמן, ממוכן, שיהיה כל איש שורר, שולט בביתו, על אשתו. אמרו, ואלמלא איגרות הראשונות ששלח כך המלך אחשוורוש, לא נשתהם סונן של ישראל, שריד ופליט. האיגרות הללו הוציאו את אחשוורוש טיפש בעיני כולם. ואם באמת הוא לא היה מוציא את האיגרות הללו, היו ממהרים כל עמי הארץ, באיגרות האמצעיות, לאחר מכן, להשמיד את היהודים עוד לפני י"ג באדר, שזה התאריך שהוא אמר לה אבל מחמת שהוא הוציא את עצמו טיפש באותם האגרות הראשונות, לכן הם אמרו, זה אדם טיפש, אז לא התייחסו לדברים שלו ברצינות, רק כמה שלא הגיע י"ג, אבל כשיגיע י"ג לבדר, רצו באמת להרוג את היהודים. וזה מה שאמר רובה, שאלמלא האגרות הראשונות, לא נשנה מסוים שישראל שרידו פליט. אמרי... כך אומרים אומות העולם שקיבלו את האיגרות, מאי היידשא דירלן להיות כל איש שורר בביתו? מה הוא זה ששלח לנו את הציווי הזה? פשיטא, ברור שכל אדם, הגבר שולט בבית. אפילו קרחה בבית פרדש חליבה, אפילו אדם הורג חוטים, אדם פשוט ביותר, שהוא מתעסק בעבודות פשוטות, גם הוא, בבית שלו הוא נעשה שר ומלך על אשתו. אז פשוט שזה ככה, אז מה הוא בא לומר כאן? טוב, נאמר עוד במגילה, והפקד המלך פקידים. אמר רבי, מאי? דכתיב כל ערום יעשה בדעת שנאמר במשלי וכסיל יפרוס איוולת כל ערום יעשה בדעת זה דוד. דוד גם כן חיפשו לו נערה אבל חיפשו לו רק בתולה אחת. למלך אחשורוש נאמר כן המלך פקידים בכל מדינות המלך יקבצו נערה בתולה וכולי. דהיינו אחשורוש חיפש הרבה ודוד המלך חיפש אחת אז לגבי דוד דכתיב, ויאמרו לו לא עבודה ויבקשו לו, אדוני המלך נערה, בתולה, מה שידוע שבסופו של דבר הביאו לו את אבישג השונמית. דהיינו, כל דהב על לברתה, הייתן יאללה. חיפשו לו רק נערה אחת בתולה, הוא לא חיפש כמה. אז אכן כל עם ישראל, כל אחד הביא את, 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 את הבת שלו, אולי הוא יזכה שהיא תהיה יחד עם המלך. וכסיל יפרוס איוולת, מי זה הכסיל? זה החשוורוש. דכתיב יפקד המלך פקידים. דהיינו, שהוא הפקיד הרבה פקידים, להביא לו הרבה בתולות אליו כל מאן דאבה לברתה יתמרה מיניה. כולם הבינו שהוא רוצה לבעול את כולם ולאנוס את כולם ואז לבחור אחר הבעילה לבחור אחת מהם. באופן הזה כל אחד ניסה להסתיר את ביתו אז ככה שלא הביאו לו את כל באמת הבנות הבתולות שהיו בממלכות. נאמר איש יהודי היה בשושן הבירה וזה נאמר כלפי מרדכי. לאחר מכן נאמר איש ימיני. אבל למעשה בדרך נאמר שם שהוא היה מרדכי בן, שימ... בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני. למה אנחנו צריכים לכתוב את השושלת שלו? ואם אתה רוצה את כל השושלת, לכתוב את השושלת עד בנימין. אומר, כמה, מייקה אמר, אילי חוסקאה תהילי יחסה ואזילת בנימין. תייחס אותו עד הסוף. אלא, מה ישנה, הני, למה פה דווקא הוא אמר, בן יאיר, בן שמי, בן קיש, למה דווקא אותם האבות הללו כן שנינו, ולא שנינו עד בנימין? אומרת הגמרא, תנא כך למר בריתא, כולן על שמו נקראו, בן יאיר, בן שהאיר עיניהם של ישראל בתפילתו, בן שמעי, בן ששמע אל תפילתו, כך שמע כבוד ברוך הוא את תפילת מרדכי, בן קיש, שהקיש על שערי רחמים ונפתחו לו, בעבור כלל עם ישראל. וקרא ליהודי, לכאורה אומרת הגמרא, מזה שקראת לו איש יהודי, עלמא מיהודה קאתם. מה זה יהודי? מממלכת יהודה. כולנו נקראים יהודים היום משום שגלינו יחד עם ממלכת יהודה מהגלות, אז כולנו נקראים יהודים מאז. אבל בכל אופן, כשהפסוק דואג לומר שהוא איש יהודי, מה, שהוא בא ממלכת יהודה ממש, בא משבט יהודה. וכראה לגמרי, גם כן, ימיני. על ימיני, קראתי לכאורה סתירה. מה זה ימיני? משבט בנימין, אז תחליט. הוא בן של שבט יהודה או בן של שבט בנימין? רמניק מאמר רב נחמן מרדכי, מוכתר בנימוסו היה. כך אומר רב נחמן, הוא היה מוכתר בנימוסים, נכון הוא היה משבט בנימין, אבל הנימוסים שלו, גינוני המלכות שלו, והידיעה, תכסיסי המלכות, איך להסתדר עם המלך, אז היה לו כאילו ממש הוא בא משבט יהודה, לכן קראו לו איש יהודי. אמר רבי בר בר חנא, אמר רבי יהושע בן לוי, אביו מבנימין, ואימו מיהודה, באמת הוא היה כלאיים, איך שנקרא לזה, אבא שלו מבנימין, אימא שלו הייתה מיהודה, לכן הוא נקרא גם איש ימין וגם איש יהודי. אומרת הגמרא, ורבנן, אמרי, משפחות מתגרות זו בזו. באמת, כך אומרים שהיו המשפחות מתגרות, דהיינו נלחמות, על מי לייחס את מרדכי היהודי. משפחת יהודה אומרת, אנא גרים דמיטלית מרדכי. איך אנחנו גרמנו משבט יהודה ש... שמרדכי יהודה שייוולד? דלא כת לדוד, שהוא משבט יהודה, הוא לא הרג את שמי בן גירה, למרות שמי בן גירה הוא היה מורד במלכות בשום שהוא קילל לדוד. דוד חס עליו, כפי שנראה בשמואל, במלכים. אז כך אומרים שבט יהודה, שבזכותנו, אה, מרדכי, שהוא מצאצאיו של שימי בן גרה, הוא בא מחמתנו. למה? כי דוד נמנע מלהרוג אותו שהיה משבט יהודה. ומשמר על בנימין אמרה, מינאי קאת, בסופו של דבר, הוא בא משבט בנימין. ככה הוא מתגרות זו בזו. עומד עם הרובה אמר, כנסת ישראל אמרה לאידך גיסא. אמרו כך, ראו מה עשה ליהודי, לי דהיינו שבאו בטרוניה, איש יהודי ואיש ימיני זה בטרוניה על יהודי וימיני. כך אמרו, ראו מה עשה ליהודי, לי דהיינו מה שעשה יחד משבט יהודה, דוד המלך, ומה שילם לי יהיה מיני. מה עשה ליהודי לי לא כת לדוד לשמעי, למה לא רק לדוד לשמעי בן גירה? אם לא הייתה הורג אותו, הוא לא היה מתגרה באמן, דהיינו, לא היה יוצא משמעי בן גירה, מרדכי, לא היה מתגרה באמן, ולא היה נגזר גזירת העבודונה על עם ישראל. דתיה לדמיני מרדכי דמיקניה באמן, התגרה באמן. ומה שילם לי ימיני, דהיינו שבט בנימין, דלא קט לשאול, לאגג. הרי השם ציווה להרוג את עמלק, שאול ריחם על אגג מלך עמלק ולא הרג אותו. כמובן שמיד לאחר מכן, אחר שבא אליו שמואל בטענה, הוא הרג את אגג, אבל כבר אגג הספיק לבוא על שפחה, ובסופו של דבר מצאצאיו נולד אמן. נטייה לדמיני אמן ומצאר לישראל. וזה העניין של איש יהודי, איש ימיני. אומרת הגמרא עוד אפשרות, רבי יוחנן אמר, לעולם מבנימין קאתי. ואמר העיקר ליהודי על שום שכפר בעבודה זרה, שכל הכפר בעבודה זרה נקרא יהודי. איפה אנחנו רואים זאת? בספר דניאל, כי לכתיב הייתי גוברין יהודאין, בהמשך נאמר לאלהך לפלחין, ולצלם דהבה, דה, כמעט מה שצלם שהקמת נבוכנצר, לה סגדין, הם לא סגדו לו. דהיינו דווקא מחמת שהם לא עבדו לעבודה זרה, הם נקראו יהודאין. וזה גם כן עניינו של מרדכי, שהוא לא נכנע ולא השתחווה להמן, ולכן גם כן הוא נקרא יהודי. עד כאן מסכת מגילה דף י"ב.